לכולנו בראש יש סנפרוסט. כשמדובר בירקות קפואים, לשמונה מכל 10 אנשים יש בראש סנפרוסט. כי סנפרוסט מטפחת את הירקות הנבחרים שלה מהזריעה ועד הקנייה. המומחים של עוגות הבית מרגשים אתכם גם בפסח. חדש, עוגת הבראוניז האהובה והמוכרת, כשרה לפסח, ועוד מבחר עוגות טעימות לחג. כי עוגות זאת המומחיות שלנו, מהבית. חג כשר ושמח. זה טוב, זה אוסם. תנובה מגישה יופלה, הקרם של היוגורט. גבר, פה 4x4. נוסע לחול, תיקח אותי איתך. למה לא? את המעצבן מהדיבורית אתה לוקח. אחי, אני כבר מצולק. סליחה, אוטו. את הסלקום יותר פשוט לקחת לחול. כוכבית 001. מהסלקום. אופה, אופה, יוסי עם הכדור. עומד מול השוער, נסה להפקיע גול ו... הלך הכדור. ועכשיו חדש, עמק ביס עם זיתים, רק 5% שומן. אחי, אתה מלך. עמק, האימא של הגבינות הצהובות. כמה שזה טוב טוב. ועכשיו מפנקים אתכם במבצעים בבית. קברט, 209 שקלים. לגונה, 199 שקלים. לייט בלו, 190 שקלים. ועוד בסמים במחירים נפלאים במשביר החדש לצרכן. כמה טוב שבאת הביתה. לריבי, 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 לריבי. There will be an answer. לריבי. מציגה סדרת שמפו פינוק החדשה המאושרת ברכיבים טבעיים. כל אחת והפינוק שלה. אלון, מהיום אנחנו קונים הכל רק בג'מבו. זה כמו מבצע אחד גדול. אני מכיר אותך מאיפשהו? כן, ככה זה בג'מבו. יום יום מגוון מחלקות טריות, יום יום חוויית קניות מושלמת, ויום יום מחירים זולים. ועכשיו בג'מבו 12 תשלומים בקנייה ב-500 שקלים ומעלה למשלמים בכרטיס אשראי. יום יום זול זול. מרתק, מדהים, נוגע ללב. נסיכה אפריקנית, רב המחר החדש של רם אורן. פינוק מציגה סדרת שמפו פינוק החדשה, המאושרת ברכיבים טבעיים. כל אחת והפינוק שלה. You with the sad eyes. Don't be discouraged, though I realize you can lose sight of it all. The darkness deep inside can make you feel so small. כן,
גם אתם יכולים. טמבור, מכניסים צבע לחיים. ועכשיו גם נהנים ממבצע. קונים סופרקיל 2000 ב-200 שקלים ומעלה ומקבלים ערכה מקצועית לצביעה קלה ב-10 שקלים בלבד. One love, one life, when it's one need in the night. מזל טוב מסיים את עונה בתוכנית הכי מרגשת שיש. מזל טוב, מחר לאחר החדשות, ערוץ 2. אי שם בלב הים קיים העולם המושלם. עכשיו הם הגיעו לשם. בני האדם. סרטו של סטיבן ספילברג. העולם האבוד, רביעי, ערוץ 2.